רוי! רוי! חכים! יש לעמית יום הולדת, בא לך להגיד לו משהו? לא, עזוב. למה? נו, זה החבר שלך עמית. זה שמביא לך הצעות כל הזמן. טוב, פירוש לא. נו, רוי, בבקשה, הוא... חלאס, זה חבר שלך. אלון, מה אתה עושה? אני מצלם פה, נו. אני עוזב, די, אבל אני בונה פה. מה אתה עושה בכלל? אני בונה, אתה לא רואה. מה אתה בונה? בונג! יואו, אלון. יש לך משהו להגיד לעמית אולי? יש לו מה מולדת? עמית? עזוב עמית, אני בונה בונג. נו, עמית, חבר שלך. גילה, רגע, חכה, שנייה. זה חרא לאללה. מה אתה מדבר? אלון, נו, חלאס. לעמית יש יום הולדת, סוויט 16. בסדר, עמית, אתה אהבל, אתה אסטרונאוט, אתה טמבל, אבל אנחנו עוברים אותך ליגה. זה הכל? לך תעשן זונה. רועי, נו בבקשה. אתה לא משחק נגד אף אחד, כי בי נימד, נו. אתה מעשן מוואקום קלינר. רועי מעשן מוואקום קלינר. איזה הומור נגמר! תראה, תסתכל על הקוביות האלה, כל החיים שלי אני משחק שף ושאני מה זה מזה כבר? מה זה לגמרי? ואתה רואה את המשקפיים האלה, הם בכלל לא אמיתיות, תגיד, אין לכם אלוהים! כאילו, יש לי ראייה 2020 וכל החיים אתם מתעללים עם המשקפיים האלה ואין לי שיער והאחות שלי מתקרצצת לכל מקום שאני הולך איבה איתי ונמאס לי וכולם די, נמאס לי והיא נכנסה לתוך חלונות ואין לי אלוהים ואני חושב שאני עומד ללכת 4 שנים עם אמיר לקולג' ואני לא יכול לסבול את הילד הזה, הוא כל כך מעצבן. רועי, אני מצטער, לא ידעתי, נו, בבקשה, רועי. רועי, נו. אתה יודע שאנחנו אוהבים אותך, רועי. אני מצטער, איי. תבוא אליי לאמא שלי, תביא לך להלכה. יש לך קופון? כן, יש לי קופון. אלון, אז בבקשה, נו, בכל זאת, אתה לא יכול להגיד משהו? יש לי גנג'ה, זה. וואו, זו פעם ראשונה שאני מסתכל על העולם, לא דרך משקפיים. וגם כן, פתאום קיבלתי ביטחון עצמי ואני מרגיש שאני הרועי החדש, ועכשיו שאני אלך לקולג' שאני עומד לקבל בלי הפסקה. שדים. כמו... Hey baby, are you a trash woman? Cause you make me feel dirty. Don't say that. I have a 4Runner. It costs $35,000. Oh, it doesn't. Anyways, my name is Alan. Nice to meet you. You know, when I was... Okay, I'm sorry. Go ahead. Go ahead. Just say whatever you want. I'll wait. Alright, anyways, like I was saying. Mana, what's up, nigga? I love you, man. מה קורה? רק רציתי להגיד וואטסאפp ואתה גבר, What's up, nigga? You're a real nigga. וזהו, אין לי כל כך מה להגיד לך. חוץ משעכשיו אתה בן 16, אתה תוכל, יש לך רישיון ואתה תוכל לקבל כל הזמן. אתה תוכל לקבל מהרבה בנות כמו שאני קיבלתי, תאמין לי, מה שאתה רוצה לדעת, דבר ראשון, יש את הבת ואז מה שאתה רוצה. בקיצור, תבוא אליי אחרי המסיבה, אני אלמד אותך הכל, אני יודע. כשהייתי בן 6 הייתי בפנימיה הצבאית וכולם התקלחנו שם, כל הבנים התקלחו ביחד והיה קטעים והיה שם אחד סורי. אוקיי, אז אני דרוז אותך עם הפורנר שלי, $35,000, אל תקשיב, לא יודעת מה אני מדבר, איתי ואמיר, בכל אופן. אז מה עכשיו? כן, אז יש שם בנות ואז פעם אחת אני וכל החברים שלי השתכרנו והלכנו לזונה ואז הלכנו לים וטבענו ואז כל מיני קטעים. בכל אופן, מה, תקשיב לי. יעל וליאת, אנחנו עושים סרט לעמית מנה, אתם רוצות להגיד כמה מילים? אנחנו יודעות, המצלמה עובדת. וואי, שו, אתה קצת מתלהב, לא? סטייליסט? אתה חושב שלא, אנחנו לא יודעות מה אנחנו עושות? הוא בקטע של כזה שואו רזיני. קצת מתלהב, שו. anyway, מנה. עמית.
רצינו רק להגיד לך שאתה חמוד, ויפה. ואתה מתוק, לא להגזים. טוב, ו... אבל מקס יפה. שקט את! זה גם חמוד. ורצינו להגיד שאנחנו אוהבות אותך, ודי, שקט! ורצינו להגיד אם היית חבר שלי אז לא הייתם מוצאת את לך, כי זה דבר מגעיל מאוד. ואנחנו לא אוהבות את זה, זה רק פרחות. שקט! לא, אבל אני ורק צודקת. פרחות כן. ושמודות היו עושות את זה, אבל הכל כן, חוץ מזה, ולשכב ולנשק לפני שנתיים, אז נשיקה רק אחרי שנתיים. שקט! מצטערת, יעל. ו... אעבוד אותך, אבל רק ידיד. סליחה, נו, יעל, די, תעזור לי להגיד שום דבר. לא. למה? ג'וד, כזה בקטע של יו יו. אני בקטע של וואו, אל תתחיל לי שואו. עם כל הכבוד. כאילו שאת חושבת שאת כזו, סליחה, עמית, היא קצת מתנהגת כזה... אתה מאמין לה? היא מתמסטלת, לא יודע מה, איזה קונפה. אני קונפה? פתאום, אני קונפה. את כזה חולמת על הסטייליסט המטומטם הזה, הכושי הזה. סטייליסט הוא באמת, הוא לא כושי, קחי את זה בחזרה. אני מצטערת, יעל. אבל בכל זאת, מותר לי להגיד, די. מה לה? רצינו להגיד לך שאנחנו אוהבות אותך, לפחות אני אוהבת מאוד אותך. מאוד. לא, אני אוהבת אותך. לפחות אני אוהבת אותך. יותר אני אוהבת אותך. שקט את. אתה תפסיק להם לשתות, יאללה. יעל, לא. יעל, בבקשה לא. מי אמא שלך? מי אמא שלך? יעל. מי אמא שלך? יעל. יעל, לא. יעל. אוי, יעל. יאללה, מצטערת. בוא נראים יותר, בוא נראים יותר. תשקי את הפטמות, תשקי. עומר תתעורר נו, אנחנו מנסים לעשות פה סרט לעמית. סרט? כן, סרט. סרט, וואו. לעמית? לעמית, יש לו יום הולדת 16. יום הולדת 16. אתה רוצה להגיד לו משהו? בסדר. עמית? עמית? מזל טוב והכרתי אותך כאילו הרבה זמן, וכאילו אני יודע שאתה אחלה גבר, לא כמו הסרט הזה שאני הולך לזיין אותו במכות עכשיו כאילו עם אישה. אז כל מה שרציתי להגיד זה Happy birthday. זה טוב. מזל טוב, עמית. לא. כן, גם גל אמר לך מזל טוב. איזה טוב. Hey, you guys are disgusting. Jesus, get the hell out of here. Oh shit.